האישה, יש לה תחושות. תגיד כן או לא, לא זוכה כלום. אין מי שחש את האדם החלש שמדברה כמו האישה שלו. גם תדרגה הרבה פחות ממנו, הוא תואר ג' תואר אמא, הוא נקרא כמו כזה כיור. ברגשות, בשכל יש הרבה יותר ממנו, כאילו. וכמה שתרקרת בית מסירה מלאה היא יותר פיקית. כי אם היא סוציאלית, מפקעת, מבצעת, מעט מחוז, תדלוף בצהל, כל השכל נגמר לשם, אבל כאילו עם הבית, אז יש המון שכל. לכן, כל שאת אומרת לך שרה, זו, אני תוקח הרבה, כי אתה בסוף תפסיד מהליקוע.